חברים, אנחנו כאן בוולט, היום אנחנו לומדים לשחק בוולטה, אבל עם הקשים מבולבלים. אז בואו נתחיל, כמובן שאנחנו גם נהיה עם מעיין, אקשנים, מעיין. בואו נתחיל את המשחקים. אני נעשה את זה חלקים, כי אני לא מצליח לשלוח את הסרטונים ליוטיוב, שזה ככה. בואו נשנה את האולטי לגאדג'ט. מה זה? איך אני משנה? אני משנה את זה לכאן, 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 והגאדג'טים, הגאדג'ט זה לא... הנה בוא נשים את זה ככה, נראה, עכשיו אנחנו עומדים לשחק, אבל כמו שאמרתי, אני עומד לעשות את זה בשני חלקים או בכמה, כי זה לא נותן לי לשלוח ליוטיוב סרטונים שהם יותר מ-6-8 דקות. יאללה, בואו נחכה. רוצים שתדעו את השלב, תרשמו לערוץ, בואו נראה אם אתם מצליחים לעשות את זה ב3. אחת. מי שנרשם לערוץ, כל הכבוד. אנחנו הגענו לסרטונים, וואי, אנחנו צריכים ואנחנו צריכים להגיע לכמה שיותר מנויים. המטרה זה אלה. צריכים לעלות מהלדת מהלדת וצריך להגיע לערוץ. כן. לא נראה לי. זה משחק בזה. אנחנו מגיעים בסרטון הזה ל3 לייקים, ל5 לייקים. אם בואו נעשה את זה ל10 לייקים, אנחנו חלק 2 לסרטון. כן, לא יכול וואי, וניצחנו על פעם הראשונה. הוא יצא לעשות יאללה מעיין. טוב, Too pretty for pain. Have much fear. Mortis is here. וואי, איך נשנה את הבול של סקווידוויד. הסקין שלהם. וואי, אני חושב שזה מתבלבל. בסוף אני אבזבז, בסוף אני רואים אותי בגאדג'ט.
לא יכול להגיב כנראה. כן, ומי שרוצה להוסיף אותי לחברים, אחרי השלב הזה יביא לכם ברקוד. כל מי שרוצים לקרוא, יכול. ונראה שהקריאו לנו ברקוד. חברים לקרוא בקר. אין צריכים שאנחנו עושים את זה. מעיין, למה אתה לא עזב? מעיין, נראה שמעיין בוא. טוב, אני אראה לכם ברקוד אתה יכול לכתוב לי בציבור ולהוסיף אותי לחברים אני אתן לכם כמה שניות תלכו את הברקוד הזה חברים אבל תלכו את זה בווידאו אתם רואים את זה ויוסיפו אותי ואז אני אאשר לכם אם אתם רוצים אנחנו נוכל גם לשים אתכם, לשחק איתכם ביוטיוב. אז ביי, נתראה בחלק המשך של הסרטון הבא.